שבט תשע"ד, המרואיין הוא משה שפיר מרעננה, הצלם הוא שמואל שדה, המתעדת ברוריה מנקין. עכשיו משה אנחנו עוברים לסיפור שלך, והייתי מאוד רוצה לדעת, מה? קודם כל תספר לנו באיזה בית גדלת, באיזה מקום, תזור על השמות של המקומות, איפה... משהו לבלסקי, זה מה שאני זוכרת. כן, תדבר רק ברור, שישמעו אותך ושכולם יבינו. אתה תדבר אליו, אני רק שואלת. נולדת בעיירה? בתמשוב לבלסקי. בתמשוב לבלסקי. באוגוסט 35. ראשון לאוגוסט 1935. והיית בבית, הייתה לך, היו לך עוד אחים? אחות, אחות. אחות אחת. היא גרה פה בארץ. כן. והשמות של ההורים? מה השמות של ההורים? שרה ויעקב. ומה היה מקצוע? במה הם עסקו? מה? במה הם עסקו? מה היה מקצוע? אמא שלי הייתה עקרת בית, ואבא היו לו מסעיות, הוא עשה הובלות מתומשוב לוורשה. היה לו 4 מסעיות והוא עשה הובלות לאנשים. לזה, איפה שהיה צריך. היו מזמינים אותה והוא היה מוביל. היו לו נהגים גויים, 4 נהגים, והוא היה נוסע איתם אחרי. איזה סוג של בית זה היה? מה? בית איזה דתי. איזה סוג של בית? בית דתי? כן. בית, כן. הייתה בית... קהילה דתית שם? מה? הייתה קהילה דתית בעיירה? הייתה קהילה די גדולה, כן. כן, בתי כנסת היו? מה? היו בתי כנסת? כן, היה בית כנסת, כן. והיו חיים יהודיים, זאת אומרת, בקהילה. כן, היו. כן. והמלחמה פרצה כשהיית בעצם בן 4? בראשון לספטמבר. הייתי בן 4. היית בן 4. מה אתה זוכר? אם אתה זוכר משהו שסיפרו לך, בימים הראשונים של המלחמה, כשפרצה המלחמה, מה הרגשתם, מה... לא, היו חששות, מה קרה? כן, הם התחילו, הגרמנים נכנסו, כן. והתחילו לאסוף את היהודים לגטאות. אז זה היה לאבא שלי נהג, ככה, ידיד טוב. אז הוא בא... גוי, נהג גוי. גוי, כן. אז הוא בא, הוא גר שם באיזה כבר, הוא בא עם סוס ועגלה, כי המכוניות נלקחו למלחמה, לא נשאר זכר, והוא הביא אותו אלינו, לקח אותנו אליו לכבר הזה. ושם היינו כמה חודשים, עד שהתחילו לעשות חיפושים ולאסוף את היהודים לגטו. אז הגוי הזה, לא יודע מה לך, מה אני אגיד לך. הוא בא יום אחד לאבא שלי ואומר לו, תשמע, הם עושים חיפושים, ואני שמעתי איפה שהם תופסים, הורגים גם את היהודים וגם אלה שמחביאים אותם. אז שם אנחנו באינו בכפר שקראו לו בלז'ץ, בלז'ץ, בכפר בלז'ץ, אצל הגוי הזה היינו בבלז'ץ. והייתה עוברת הרכבת מגרמניה לרוסיה. היא הייתה עוצרת בבלז'ץ כמה דקות. אז הוא ניצל את ההזדמנות, העלה אותנו לרכבת ועברנו את הגבול. מי עוד היה איתך? מי עוד היה? ההורים? אחות גם? ההורים, אחות, סבא שלי ודוד שלי. זהו. ועברתם לרוסיה. עברנו את הגבול, עצרו כן. אותנו, ישר לסיביר. עם אותה רכבת, ישר שלחו אותנו לסיביר וזהו. ומה אתה זוכר? אתה זוכר את מה? אתה זוכר את הנסיעה? זו הייתה נסיעה קשה? בטח, כמה שבועות. זה רחוק, ממש סיביר, סיביר, על הגבול המזרחי, על הגבול היפני. כן. זה עד שמה הגיע, שמה ו... סיפקו לכם אוכל? ככה. במסורה. כן. זה כמה שבועות נסענו עם הרכבת. זה מרחק עצום היה. כן. אבל... הגרמנים לא הגיעו לשם. מבינה? אז ההרגשה שלכם בעצם הייתה טובה שכנראה שניצלתם. ודאי. ידעתם? היו שמועות, כל מיני שמועות, אבל לדעת לא ידענו. עד שלא חזרנו לברוצלב, אז כבר ידענו הכל. סיפרו לנו הכל.
עכשיו, כשהגעתם לסיביר, אמרת בעיירה קטנה. כן, זה כבר נידח. קולחוז. קולחוז, נידח. מה קיבלתם שם? איפה גרתם שם? בבתים כאלו. בתים קטנים. כן. אבא שלי עבד בקולחוז, הוא היה סטחנוביץ'. הוא היה זה, אז הוא קיבל כל מיני תנאים טובים. מה זה סטחנוביץ'? זה מומחה, זה מצליח כזה. אז הוא קיבל כל מיני הטבות. הוא קיבל מנת אוכל יותר וזה. ובאיזשהו שלף הוא קנה פרה, לא יודע מאיפה הוא הביא אותה. וזה אז היה לנו חלף, חמה, גבינה, הכל. אמא שלי הייתה מחלקת ליהודים שם. אבל לא חסר לנו אוכל. חלב היה מספיק, בשר לא אכלנו. כי לא היה שוחט. ואיך, היו לכם איזה שהם חיי קהילה גם שם? עשיתם משהו? לילדים עשו משהו? שום דבר. שום דבר. לא גן, לא בית ספר, כלום לא היה. הייתי בבית, מה לעשות? ומזג האוויר הקשה? קר, ואיזה, קר, באיזה תנאים חייתם? מה זה קר? היו לכם סמיכות? היה לכם... לא, היה חימום בבית. היה חימום? כן, עם עץ, היו מחממים. יערות היו שם, לא היה חסר. וחגגתם את החגים? 5 שנים היינו שם. ידעתם, היה לכם לוח, חגגתם את החגים, ידעתם איפה כן, אתם? כן, בעל פה. בעל פה. לא היה לוח, לא היה כלום. בית כנסת משהו היה, עשו משהו, לא ארגנו? כמה שזכור לי, אני לא יודע. אני לא יודע מה היה בית כנסת שם. זה אני לא יודע. מה עוד זכור לך משם? מה? מה עוד זכור לך משם? היינו 5 שנים שם, גרנו 5 שנים, עד שזה... זה הגנרל אנדרס עשה הסכם עם הרוסים, אז מי שהיה לי אזרחות פולנית שחררו אותם. אז שלחו אותנו חזרה לפולין. אז אבא לא רצה לנסוע לעיר הזאת, לטומשוב, אז נסענו לברוצלב. זה היה החלק הגרמני של פולין, שסופח בחזרה לפולין. ושם היינו עד 50 עלינו לארץ. זה היה, חזרתם בחזרה באיזה שנה? ב-45? 45, במאי 45. כשנגמרה המלחמה, אז ההסכם אנדרס עם הרוסים, אז הם שחררו את כל מי שהיה אזרחות פולנית, שחררו אותו. זהו, אז חזרנו לפולין. אבא שלי עבד בברוסלב, הוא עבד בקהילה, והוא עבד בחברה קדישה. צריכים את זה. ואתה חזרת, נכנסת לבית ספר. אני למדתי כיתה דלית, התחלתי ללמוד כיתה דלית עד שגמרתי את הבית ספר, ועלינו לארץ, נכנסתי לתיכון ברחובות, למדתי בתיכון, עד שגמרתי את התיכון התגייסתי לצהל. כן, אני הייתי רוצה שתפרט קצת על החיים מ-1945 עד 50, מה זכור לך מברוצלב? לא, זה עיר גדולה, הייתה קהילה גדולה, הייתה קהילה יהודית, היה בית כנסת שם, והיה בית מדרש, עשו לי בר מצווה שם. אז היה אחד שלמד אותי לבר מצווה. אני עליתי לארץ כבר אחרי בר מצווה. אז נכנסתי לכיתה א' בתיכון, גמרתי את התיכון 4 שנים, התגייסתי לצבא. ואיזה תיכון למדת? ברחובות. תחכימוני, תיכון דתי ברחובות. היה תיכון רגיל ודתי. בגלל שאני הלכתי עם כובע, אז היה מדריך מהסוכנות, הוא אומר, אותך אני אכניס לבית ספר דתי. זהו, אז אני למדתי בבית ספר דתי. היו שם כמה ילדים, אז הם למדו ברגיל ואני בבית ספר הדתי. ברחובות, תחכימוני קראו לו. עוד קיים היום הבית ספר. ואיך ההורים שלך הסתדרו כשהם קליתם לארץ? אנחנו היינו במושב. ילדו עברית? מה? עם השפה, איך הסתדרו? עם השפה. נו. השפה העברית. ידעו עברית? ידעו לדבר? לא, במשך הזמן כן, אבל לא ידענו. גם אני לא ידעתי. טוב, אני גמרתי תיכון, אז כבר ידעתי. ברור. אבל הילדים, ההורים איך הם הסתדרו? מבחינת הפרנסה? יידיש, יידיש. יידיש, כן. אנחנו היינו במושב, אנחנו היינו במושב
ביצרון, עלת גן יבנה. עד שנת, משנת 50, היינו שם במעברה, אחר כך בנו את הבתים, במושב הזה, עלינו למושב, קראו לו נווה מפתח. נווה מפתח, קיים עד היום, זה מושב מאוד יוקרתי. וזה ב-1950. לא, היינו במעברה. בהתחלה מעברה. אז איפה הייתה המעברה? שמה, היה שמה איזה... בנווה מפתח? לא, נווה מפתח זה אחר כך, אבל קודם זה נקרא ביצרון. בביצרון הייתה המעברה. המעברה כזאת, ועד שגמרו לבנות את הבתים, עלינו למושב. וזה שייך לרחובות? גדרה, אזור גדרה. אזור גדרה. כן. אני נסעתי כל יום ללמוד בתיכון ברחובות. ומבחינת הילדים, איך קיבלו אותך בתור עולה חדש? היו כולם. כולם היו עולים חדשים. דיברתם בתחילה יידיש? כן. טוב, אני כבר עברתי, אני ידעתי עברית, אני גמרתי תיכון. והלכת לתנועת נוער. מה? הייתה תנועת נוער, הלכתם ללכת. לא, עוד לא היו בני עקיבא, אז לא היה. לא היה. ברחובות, בית ספר דתי אני למדתי, בתיכון, זה בסדר, היו פעילויות. נחתתי כל יום בבוקר לבית ספר, חזרתי אחרי צהריים, אחרי הלימודים. הייתי רוצה לחזור אחורה, כשעליתם לארץ, מאיזה מקום עליתם לארץ? מאיזה מקום עליתם לארץ? מברוצלב. מברוצלב ישירות לקחו אתכם? לא, מברוצלב לאיטליה. מברוצלב לאיטליה. לאיטליה מהרכבת נסענו. לא זוכר איזה עיר, באיטליה עלינו על אונייה. גלילה קראו לה, לא נהיה גלילה, עם הנהיה הזאת הגענו לארץ. כן. אתה זוכר משהו מההפלגה, זכור לך? היה קשה, הכינו. הכינו. הנהיה קטנה כזו, רעועה, לקח כמה ימים עד שהגענו לארץ. הייתה שמחה גדולה. מה? הייתה שמחה גדולה לראות את חיפה. לא, בחיפה הגענו, כן. ואחר כך מה עשית אחרי, היית בצבא איפה? הייתי בגבעתי. מה עוד, מה יש לך לספר על זה? הייתי בצבא, ברגיל. הייתי בגבעתי, חייל קרבי. נהנית מהשירות? מה? נהנית מהשירות? שירתתי שנתיים וחצי, ואחר כך השתחררתי, הלכתי ללמוד באוניברסיטה. ועזבנו את המושב, ובאנו לתל אביב. בתל אביב אני למדתי באוניברסיטה לעיריית חשבון. ואחר כך, מתי פגשת את אשתך? יותר מאוחר? ב-66 התחתנתי. הכרתי את אשתי והתחתנו. איפה הכרתם? מה? איפה הכרתם? בתל אביב. תל אביב. כן. מה יש לך עוד? מה אתה זוכר דברים ספציפיים שיש לפעמים שבאמצע הלילה אתה נזכר בדברים? בנסיעה ברכבת, ודברים שהבהילו אותך בימים. לא, משהו מיוחד אני לא זוכר. השירות הצבאי זה היה שירות רגיל, שירות קרבי. אתם דיברתם בבית על השואה? לא דיברתם? אז עכשיו יש לך הזדמנות לספר. זאת בדיוק ההזדמנות. תראי, אנחנו לא דיברנו. ולא, גם אף אחד לא נשאר, מצד אבא שלי, מצד אמא שלי, לא נשארו. אתה רוצה אולי להזכיר את השמות של אלה שנספו, כדי שהם יישארו בזיכרון?
לאמא שלי היו ארבע אחים ושתי אחיות, ואף אחד לא נשאר. ולאבא שלי גם כן היו אחים, כמה אחים ואחיות, ואף אחד לא נשאר. זכורים לך אולי השמות? לא זוכר. את השמות אני לא זוכר. כשבאתם לארץ, הייתה לכם איזושהי משפחה בארץ? לא. אף אחד לא היה. לא היה לנו. ואבא שלך מצא עבודה ישר? לא, היינו במושב. אבל ממה? הוא גידל פרות. מה? אז הוא עסק בחקלאות? חקלאות, גידל פרות, עגלים וירקות. זה במושב. אחר כך שעזבנו את המושב, הגענו לתל אביב, אז היה לו מכולת לאבא שלי, עד שהוא מכר אותו את זהו, נהיה פנסיונר גם. יופי, עכשיו אני הייתי רוצה שתזכיר את הילדים שלך. מה? שתזכיר את הילדים שלך, תספר לי מה הם עושים. טוב, הבן שלי הגדול. מתי הוא נולד? 67. והבת השנייה... מה הוא עושה? מה הוא עושה, שי? היום הוא מנכ"ל חברת ביטוח. כן. והשרית היא מרפאה בעיסוק. והקטנה, אורלי, היא עובדת במשרד ברשות המים. היא שמה חוקרת ברשות המים. יש לה ארבע ילדים, לשרית יש חמישה ילדים ולשי שלושה. בלי עין הרע. ברוך השם. שני חיילים יש לו כבר. ממתי אתה גר ברעננה? ברעננה ממאי 85 אנחנו פה ברעננה. ואתה מרוצה? אתם מרוצים פה? כן, כן. יש לכם פה קהילה, אתה גם מתעסק ב... יש קהילה, יש חוגים, יש פה בחפץ חיים, יש בית כנסת, שם אני מתפלל. בית כנסת גדול פה. יש איזושהי התנדבות או איזה משהו שאתה עוסק בו? לא. עכשיו שאתה גמלאי, מה אתה... לא עוסק. רק אני לומד, פעמיים בשבוע, יש פה כולל, אני לומד גמרא ופעמיים בשבוע אני עושה התעמלות, שני וחמישי. זהו, היה לי משרד 35 שנה של רואה חשבון ויועץ מס. זהו, מכרתי את המשרד לפני חמש שנים, ואז אני פנסיונר, לא עובד. אשתי עובדת קצת, היום היא עובדת בזה, בבינתחומי, היא משגיחה על בחינות. עובד כמה שעות, זהו. טוב, ברוך השם, אתם מרוצים. מה? כן. ברוך השם, אתם מרוצים. כן. מה היית? הנכדה אחת של הבן היא קצינה כבר. עכשיו, הבן, זאת אומרת, הנכד הוא... הוא עכשיו בטירונות, עוד לא מסיים, עוד לא סיים את הטירונות. והבת של, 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 הבת שלי, של שרית, היא בזה, התחילה בינואר. היא עכשיו הולכת תהיה חיילת במורה חיילת. הם גם קיבלו חינוך דתי? כן, היא גמרה אולפנית. אולפנית בזה, בהרצליה יש אולפנית. צביה קוראים לה, אז הם לומדו שם. יש משהו שהיית רוצה להגיד לילדים, לנכדים? לדאוג שלא יקרה עוד פעם. להיות עם האצבע לדופק ו... לעשות הכל, שלא יקרה עוד פעם דבר כזה. בעזרת השם.
וגם עם הנכדים אתה לא דיברת על השואה, לא סיפרת להם אף פעם? הם קטנים. הם לא שאלו. לא, אלה שמשרתים בצבא הם גדולים, אבל... הם נסעו לפולין? מישהו נסע לפולין, למצעד החיים? כן. כן. הנכדים נסעו. של הבת, אחת הגדולה נסעה, וזאת הקצינה גם הייתה. וגם זה היה, הנכד, שהוא היום חייל, גם היה. חזרו שפורים, משהו. גם אני הייתי. כן. בפולין. הייתי במחנות. בביקור היינו. לפני כמה שנים. איך זה היה? מה? איך זה היה? קשה מאוד. לראות את הזוועות האלה. נורא קשה, באמת. לראות מה אנשים מסוגלים לעשות. חיות. יותר גרוע מחיות. הנאצים האלה היו חילת האדם. בכלל הרגו את היהודים שלא עשו להם כלום. מה עשו להם? הרי היהודים שגרו בגרמניה היו פעילים מאוד בכלכלה ובזה, ובפולין גם. כשחזרת משם היית הרבה זמן. קשה מאוד לראות את הזוועות האלה, מה שנשאר. נורא נורא קשה. היינו באושוויץ, בטרבלינקה, בכל המחנות שם. וגם הייתי בעיר הזאת, בתומש פליבלסקי. נסענו במיוחד, לא זכרתי שום דבר. כלום. נסענו עם מונית וחיפשנו את הבית איפה שגרנו. נעלם. נעלם, לא היה כלום. כלום. הסתובבנו כמה שעות, עם מונית, אני ואשתי נסענו. יותר אני לא נוסע. אין בשביל מה לנסוע. גם הם אנטישמים, את חושבת, להם חסר? הפולנים אנטישמים הראשונים. הם היו. אבל הנכדים אתה בכל אופן, אתה מייעץ להם לנסוע כדי כן, לראות מה שיסו, שהיה. שיסו. כן, כן. טוב, עכשיו יש לי קטנים. עוד מעט הם ייצאו. לזכור ולא לשכוח. בטח. כדאי שיראו את זה, זהו. שתי הגדולות של הבת ושל הבן היו, גם הנכת היה, גם הוא למד פה בישיבה, הנכת, ברננה. אז הוא נסע מהישיבה גם, הם נסעו שם למחנות. כמו היום נמצאת שם זה, הכנסת, חברי כנסת. הם הלכו את מצעד המוות, הילדים עושים את מצעד החיים. כן. צעדת המוות. אין מה לנסוע, תאמיני, אני לא ממליץ לאף אחד לנסוע. לנסוע זה לא... זה בכלל קשה מאוד לעבור במחנות האלה לראות. אנחנו היינו איזה שבועיים, טיול מאורגן עם קבוצה שלמה. מפה את נסענו, מרננה. שבועיים במחנות? כן. זה ארוך מאוד. כן, הסתובבנו בכל המקומות. השמחה הגדולה שחוזרים לארץ. תספר איך השמחה הגדולה. רואים עליך כמה שאתה מתרגש. זה נורא קשה שם להיות. תראי, משתי המשפחות היו אולי איזה 20 איש, אף אחד לא נשאר. הסבא רבא לא נשאר. זה אבא של אבא שלי גם.
והיו לו אחים, לאבא שלי, אף אחד לא נשאר. זה הודות, אני חושב הודות לגוי הזה, הנהג, הוא אמר, הוא בא לאבא שלי ואומר לו, תשמע, אני לא רואה עתיד פה ליהודים, כדאי לברוח לכם. הוא לא רוצה להסתכן גם, אז הוא הילה אותנו לרכבת בלילה, ועברנו את הגבול, בלי ניירות, עצרו אותנו, שלחו אותנו לסיביר, וזה הציל אותנו. הייתם איתו בקשר אחר כך, אחרי המלחמה? עם הגוי הזה, כן, אבא היה איתו בקשר, שהיינו בפולין, אבל אחר כך שעלינו לארץ כבר לא. כבר לא היה איתו בקשר, אבא שלי נפטר, וגם הוא בטח נפטר, גם היה מבוגר. לא היינו בקשר. חוץ מזה, אני כבר שכחתי פולנית, לא יודעת לי לדבר, אין לי מי לדבר. ורוסית אתה יודע? מה? רוסית אתה כן יודע? גם כן שכחתי. רוסית קצת אני יודע גם, אבל שכחתי. לא מדבר בשפות האלו. אין לי מי, אז אני שכחתי. אתה הזכרת משהו שסבלת מהקור? כן, היה ששם הקור של 50 מעלות מינוס, תדעת מה זה? מינוס. אי אפשר היה לצאת החוצה. ומה קרה לידיים שלך? מה? מה קרה לידיים שלך? כפו לי. טיפלו בך שם? היה מי שיטפל? לא היה. אבא שלי מרח אותי עם שמן כזה, אבל תראי, זה לא התיישר. אבל זה לא הפריע לי בצבא. יכולתי לראות והכל היה בסדר. יש אולי עוד משהו שאתה זוכר? יש אולי עוד איזה סיפור משם? מה שזכור לי מיוחד. היה לך איזה צעצוע, שיחקת עם משהו? מי רץ אותי? 5 שנים, לא היה, לא היה שום צעצוע. לא, אולי עשיתם כדור מסמרטוטים? לא, לא, אני לא זוכר. התקופה נמחקה לך, נראה לי. מה? התקופה נמחקה לך. כן. תראי, הייתי ילד קטן, לא, הרבה לא זוכר. אני זוכר את זה שאבא שלי לקחתי פעם אחת, נסענו לסבא הגדול בתומשוב, תומשוב לבלסקי, שם גר הזה. זה לפני השואה. לפני, בדיוק לפני, כן. איזה שנה קודם. אז נסעתי עם אבא שלי שם לסבא הגדול וטיילנו וזהו, ואחר כך לא ראינו אותם יותר. ואחותך יותר צעירה או יותר מבוגרת ממך? יותר צעירה. והיא גם שרדה. היא נולדה בשנת 40, ברוסיה כבר. בדרך לברוסיה היא נולדה. היא ילידת 40. היו לכם גם קשר עם הרוסים? אתה זוכר אם היה לכם איזשהו קשר עם הקולחוזניקים? אני לא יודע. אבא שלי עבד שם, והוא עשה כל מיני דברים. כל העבודות שצריך היה מתנדב, היה עושה. הוא גם עזר, היו שם 20 משפחות יהודים, הוא עזר להם. הוא עזר לכולם. אתה זוכר אולי איך שמעתם שהמלחמה נגמרה? כן, בטח, במאי. מה אתה זוכר? זהו, הודיעו ברדיו. והם רגדו, הרוסים שם, אליה. סטלין יצא. וסמכו, כן. אבל מיד אחרי זה חזרנו. כן. מזה הכפר הזה נסענו עם הרכבת לארכנגלסק. משם חזרנו לפולין, גם עם הרכבת. העיר הגדולה, ארכנגלסק קראו לו. ומשם עם הרכבת לברוצלב, זהו, הגענו. גלגולים שיהודים. סליחה? גלגולים אני אומר.
אבל היה לנו מזל, מה אני אגיד לך? מזל גדול מאוד. שזה, הגוי הזה הציל אותנו, היה לו שכל. הוא קרא לאבא ואמר לו, תשמע, הם עושים חיפושים הגרמנים, כדאי שתברחו. אם יפסו אתכם אצלי, ירגו אתכם וגם אותי. את כל המשפחה, היה לו משפחה שלמה. איפה הוא יחביא אתכם? מה? איפה הוא יחביא אתכם? היינו שם, היה לו בית גדול. בתוך הבית שלו? לא במטה? לא. בבית שלו. זה עוד היה חופשי. אחר כך התחילו לאסוף את היהודים מכל הבתים, וזהו. והיו שמועות שאם הם מוצאים, אז הם הורגים. הורגים את כולם, גם את היהודים וגם את הגויים. והיו שם מקרים שמשפחות חיסלו הכל. הגרמנים נכנסו, חיסלו. הוא אומר לאבא שלו, לא כדאי להסתכן, תעלו על הרכבת ותיסעו לרוסיה. וזה מזל. המקום הוא קרוב לגבול הרוסי? לא, בלז'ץ. זה לא קרוב. לא קרוב, אז נסעתם לא. די הרבה ברכבת. עם הרכבת, הרכבת הזו, הרי הם עשו הסכם ריבנטרופ עם הרוסים, ואז הם סיפקו להם תפועה לגרמנים. כן. אז הרכבת שהביאה לגרמניה חזרה ריקה. Mm-hmm. אז עלינו ברכבת הזאת ונסענו. עד שהם תקפו את הרוסים הגרמנים. בדיוק בתחילת השנה 40 ומה? 40, בשנת 40 הם מבצע ברברוסה קראו לזה, אז הם תקפו. אז זהו, אי אפשר היה כבר לברוח. אנחנו עלינו לרכבת ונסענו רגיל. רכבת מסע, זה לא, רכבת מסע הייתה. וכל היהודים שהיו איתכם כולם עלו על אותה רכבת? לא, מי ש... מרוסיה, שחזרנו, כן. לא, לא שחזרתם, אני שואלת, בדרך לשם, היו עוד יהודים, או רק אתם? לא זוכר. רק המשפחה שלך? כן. אני זוכר, הוא דחף אותנו פנימה וזהו. אחרי המלחמה, אבא נסע לשם, והוא נפגש עם הגוי הזה, אבל היה מסוכן. נודע להם שבא איזה יהודי, אז הוא הבריח אותו. הגוי הזה הבריח את אבא שלי מחוץ לזה. למה היה מסוכן? אנטישמי, מה זה מסוכן? הם חשבו שבאים לקחת בחזרה את הרכוש. את הרכוש? נו מה? מי שבא אז הם הרגו אותו, מה את חושבת? כן, כן. אז הוא הבריח אותו ואבא חזר לברוץ לו. זהו, לא רצה לשמוע יותר, לא נשים יותר, כמענו. טוב, עיקר שנשארתם בחיים. זה היה מזל. גם סבא שלי היה פה, הוא נפטר גם פה. כן, מה הוא עשה, סבא שלך כל התקופה שם, הוא גם, הוא עבד במשהו? לא, בן אדם בוגר. בן בוגר, הוא הצליח. הוא היה, הוא גר איתנו. גם במושב שהיינו, הוא גר איתנו. כן. הוא נפטר ב-56, בדיוק כשאני הייתי חייל. זה האבא של האבא? של אמא. אבא של האמא. השם שלו? צבי. צבי? צבי קראו לו. הרש צבי. משפחת וינדר. וינדר. וינדר? והוא נפטר בארץ. כן, ב-56. אני הייתי בדיוק בחופש, הוא נפטר וזה. בין 79 היה. הוא לפחות זכה לראות איך שברוך השם השתקמתם. כן. אמא שלי נפטרה בשנת 62. פה בתל אביב גרנו, נפטרה. אבא שלי חי הרבה, הוא נפטר לפני 12 שנה. איפה הוא היה בסוף ימיו? מה? איפה הוא היה בסוף ימיו? הוא היה איתכם פה? לא, בחולון הוא גר. בחולון? כן. לא היה איתנו.
והדוד, עם הדוד אתם בקשר? הדוד, אמרת שהדוד היה. כן, הוא גם נפטר. גם הדודה נפטרה. ויש בני דודים? יש משפחה? יש, לא, ילד אחת יש. אחת היה, אחת נפטר בצבא. היו לה שני ילדים, הגדול נפטר בצבא, ואחת יש, ישנו אחת, הצעיר. יש עוד משהו שאתה היית רוצה שיזכרו? שיזכרו את התלאות של היהודים. טוב, מי שלא לא היה בגטאות, אז לא סבל. קשה להגיד שלא סבלת, אבל זה לא, לא הסבל של הגטאות. זה לא סבל, אנחנו לא סבלנו. מהתנכלויות וזה, דווקא היה בסדר, הרוסים היו די בסדר. בכל הזמן הם ידעו שאתם יהודים, לא הייתם צריכים להסתיר. לא, בטח שידעו. היינו בקולחוז הזה, כולם עבדו בקולחוז. אבא שלי היה מנהל, כי הוא, מה שאמרו לו לעשות, הוא יודע לעשות. אין בעיה אצלו. הכל הוא יודע לעשות. אז עשו את המנהל, הוא היה אחראי על, על ה... היו קוצרים שם בקיץ, אוכל לחורף. אז הוא היה אחראי על הקבוצות האלה. הילדים שלך היו בקשר עם, עם הסבא? הילדים היו בקשר עם הסבא? הילדים שלך? לא. לא, הוא נפטר ב-56. לא היו בקשר. עוד לא נולדו. טוב, אני חושבת שכל אופן נתת עדות. כל מה שזכרת, ואני מקווה ש... משהו מיוחד, אני, אין לי. אני, ברוך השם, לא היינו לא, לא במחנות ולא לא בגטאות ולא בשום דבר. תראי, שם ברוסיה לא היינו עצורים. אי אפשר היה לנסוע שם הרי, אבל עצורים לא, לא היינו. ברגע ששחררו אותנו, העלו אותנו לרכבת ונסענו. ברוך השם שהגעתם לארץ, כן. ושקמתם משפחה יפה, שאתה יכול להיות גאה בה, ושבאמת שכולם, כל עם ישראל, גם צריך לזכור את כל מה שהיה, וגם המשפחה שלך, ושנזהר באמת, שהשם יעזור, שלא יקרו דברים כאלה. ודאי. תודה רבה לך, משה. ושיהיה לך הרבה נחת ושמחה מכולם. ניני מודה לנו, אבל יהיה לנו בעזרת השם. בעזרת השם? יש לך חיילים, סוד.